בסרטון הקודם דיברנו על באמפ יורוסטפ ככלי שעוזר לנו לעשות יורוסטפ איכותי במהלך חדירה. הפעם נדבר על עוד איזשהו אלמנט שעוזר לי לעשות יורוסטפ במתפרצת מול מגן שמחכה בצבע. אז התנועה הקלאסית של שחקנים שמגיעים למתפרצת היא לבוא לכאן, לעשות יורוסטפ ימינה-שמאלה ולסיים, שזה נחמד, אבל עושה קצת חיים קלים להגנה. האלמנט שאני רוצה להוסיף הוא להגיע אל המגן, לעשות כידור במקום, מה שנקרא סטנט דריבל, ולאחר מכן לעשות ימין-שמאל. הסיבה שהתנועה הזאת יותר איכותית היא שהיא גורמת למגן, במקום לרוץ אחורה ולהצליח להתייצב בגלל שהוא רץ אחורה, אני מכריח אותו, תוך כדי ריצה אחורה, לקפוא במקום, בגלל הכידור שאני עושה, ואז ללכת ימינה, ופה נוצר את החוסר יציבות שלו, שבגללה הוא מתקשה להגיע לצד השני שלי. אז בעצם המהלך יהיה בקצב מהיר כזה, שבו אני הולך לסל, כידור במקום, עצירה מלאה, ימין ואז שמאל כמה שיותר רחב. בואו נראה את זה מול מגן. המגן נשאר בצבע, אני מגיע אליו במתפרצת, כנראה שביורוסטפ רגיל הוא יקלוט שאני עושה 1, 2 ויהיה איתי. אבל אם אני מצליח לרגע אחד אפילו להקפיא אותו ולהוציא אותו מהחוסר יציבות ההגנתית שלו, עם הסטנט דריבל, אני עושה את זה 1, 2 ואני שולח אותו טיפה ימינה, מה שמייצר אצלי את היתרון. Donovan running the show out front, splits the defense. Giant Euros. Wow. Counted! And one. This guy. Well, this time Denver says, we're going to trap you off the pick. McConnell comes up with a loose ball, and Embiid's going to try it again. Oh, try as he did, and he did so with might, slamming for two. Now we've seen Euros.